מה אתה עושה, קפה שחור? כן. אז איך היה השבוע? וואלה, בסדר. מה איתך? בסדר. עוד מעט סוף מסלול, אה? אין עוד 13 יום. וזהו. הייתי אמור לצאת שבוע שעבר לבולקן. אבל לא יצא. עשינו את המסע ביום שישי, 3 בצהריים. And then they told you that you have to stay. Huh? They told you have to stay. כולם. That sucks. Whatever, man. לא, not whatever. Whatever. What? Not whatever. עליתי מלוס אנג'לס, קליפורניה. אני נולדתי שם וגדלתי שם. אני גדלתי בבית ישראלי, ואבא שלי גם היה בצבא וגם אמא שלי. ותמיד ידעתי שאני הולך להתגייס. ההורים שלי כאילו לא רצו שאני אתגייס בהתחלה. אנחנו עברנו לארצות הברית בשביל החיים היותר טובים וזה. אמרתי לאבא שלי כאילו, אבא, אני לא יכול לחיות עם עצמי אם אני כאילו לא עושה את זה, אז אני עושה עלייה, אני מתגייס. תביא לי את הקפה, דוד. תודה לך, שף. לא כבר. It's something I do in the army. I'm teaching Israelis manners. Okay. Yeah, if they don't ask politely, I don't greet them. Because Israelis don't have manners. No. No. It's about Are you coming to my Texas? What is it? 15 days. What day? The 17th of January. I just did them one. It's on a Thursday. זוז. Not this coming Thursday, but the Thursday after. I'll try. בהתחלה אמרתי אני אעלה לבד ומתגייס לבד, ואימא שלי דיברה עם כמה חברות והם אמרו לה על תוכנית גרעין צבר. זו תוכנית שהם לוקחים קבוצה של אנשים שגרים בלוס אנג'לס או משהו קרוב, וזה כאילו קבוצה של ילדים שרוצים לעלות ולהתגייס. You're done? Here. 13 days. 13 days. 13 days in my Texas. What day is it? Thursday. Thursday, 13 The 17th. days. I'm back in the army, yeah. I get out for 17, my 4 or next weekend, not in 2 weeks. Wow. I'm gonna ask to get out. You should ask. Just be like, yeah, it's that time on. Just get out for like a night if you like. Yeah. Oh my god. I cannot, it's so long and you're finally done. I know, I'm finally done. I cannot believe it. It's like the biggest accomplishment of your life so far. Question. Could I use your computer for a minute? What? Can I use your computer? Yeah, but you can't take it out of the charger or it'll shut out. I don't have battery. Mine's broken. בכיף. אתם רוצים לראות את אח שלי? יש לו פייסבוק. איזה ילד חמוד. היה לו יום הולדת לפני 14 יום. היה במאמץ, אז הנה. זה אמא שלי. אני ממש דומה לאמא שלי. אני ממש שמח שאמא שלי צריכה להגיע עוד מעט. עת השתחררתי הרופאים המליצו לי ביקור חודשי בנמל התעופה.
זה באמת עושה לי טוב לראות מטוס גדול ממריא דרך דמעה שקופה. אחר כך כבר יותר קל הלחץ על העין השטופה. נעים מאוד. צריכים למצע לראות אותה? היום נעשה משהו בלתי נשכח שישיר זיכרון של שמחה מבורך. היום יש לך יד ללטף את ראשך, היום אגרום לך סוף סוף לחייך. היום אגרש את העצב מעינייך, אעשה את היום למאושר בחייך. היום הדבר הכי קשה פה בישראל זה באמת לא להיות עם אמא ואבא ואח ואחות שלי. זה ממש קשה להורים שלי לבקר כל כך הרבה, כי גם הם יש להם עבודה ויש לי אח קטן. אז רציתי מאוד ששניהם יהיו בטקס סיום של מסלול, אבל כרגע רק אמא שלי באה. אני מתגעגע לאמא שלי, אני רוצה לראות אותה. רגע, חסרים ההורים לא הגיעו. קר מאוד. זה קר? הם היו סוגרים. גברת, זה קר? סיב, נשאר בלסנג'לס. למה? כי יש בית ספר. לא, זה... הקטע שרצינו להצטרף להליכה של ה-500 מטר. הנה, יש כבר כאלה שמגיעים. יש כאלה שמגיעים. הנה, הם כבר מגיעים, אז זה לא משנה. בוא נחכה פה, נאומין. הנה, הם מגיעים, זה לא משנה. בוא נעלה קודם כל למדריכה, כי יש אולי... הנה, שלך בובי, שתוכלי להתפנות למתן. תני לי את התיק שלך, תני לי את התיק, מרים. איפה עדיין? יאללה, משפחות לאולם. קשה לשחרר ילד, קשה לשחרר בכלל ילד, במיוחד לצבא. כך הרבה זמן לא דיברנו שנינו. ובתוך אותה סערה צפה השנאה כלפינו ואיתה האיום המתמשך על עתידה וריבונותה של מדינת ישראל. אך אל לנו לחשוש כי לא אלמן ישראל. כשאני רואה את מיטב הנוער בשורות האלה, אני יודע כי הדבר תלוי רק בנו. ברצוני להודות בראש ובראשונה למשפחות היקרות על החינוך לערכים ולנורמות. יודעים אנו כי קיבלנו במשמרת זמנית את היקר לכם מכל. מבטיח שנעשה כל מאמץ לא לסכן אותם בנסיבות שאינן ראויות.
אני גמור. אני רוצה לישון, מה נשמע? כשראיתי אותך, הייתי מבסוט, אבל כשראיתי את מירי, הייתי בשוק. אני אומר, מה אני עושה פה? ואז, בטקס בכלל, אני לא יודע, ישנתי כאילו. היית בזה, לא זכרת. לא, פשוט, בקושי ישנתי כל השבוע, אז אני פשוט עמדתי שם ואמרתי, אוי, אכפת לי מכל החרא, אני רוצה לישון. אני זוכר אחרי זה, אני אמרתי אולי איזה 1000 פעם אני גמור, ואז כאילו באוטו איתכם נרדמתי. גם כשהייתי עם החולצה של הצוות, אמרתי, איך היא קיבלה את החולצה הזאת? כיף לי שאתם באים. נכון. צריכים להביא את זיו. אנחנו נביא את זיו, אנחנו נביא אותו בקיץ, הוא גם כל כך מתגעגע אליך, חושב עליך הרבה. אני חושב על זיו הכי הרבה. הכי הרבה? כן, הכי הרבה. סתם. סתם? לא, אני לא נסים, אבל תמיד שהולך לי... לא, קשה לי עם זיו, כי הוא אף פעם לא היה פה. זה פחות קשה איתך ועם אבא, כי אתם באים כל כמה חודשים. זיו, ראיתי אותו פעם אחת מאז שעליתי. כן, אנחנו נביא אותו, קשה... אפילו שאני ראיתי יותר מזיו. קשה להביא את זיו באמצע השנה, אבל בקיץ הזה אנחנו... הוא תמיד שולח לי תמונות. I miss you. Your big brother. אני מתגעגע הכי הרבה לזיו, כי אני לא ראיתי אותו, הכי הרבה. כן. אני אגיד לך את האמת, לא כזה אהבתי את ישראל עד עכשיו כאילו. גם שהיינו פה ב-2006, לא כזה אהבתי, בכלל אמרתי איך גועל נפש. אבל אפילו שהיינו לפני הגיוס ב-2010, אמרתי עדיין, לא משהו. פשוט רציתי להתגייס לפה, כי רציתי להיות בצבא הכי קשה כאילו, הכי ליט. אז אחרי שהתגייסתי כבר התחלתי לאהוב את המדינה. אוקיי. עמוד ענן. זה הקטע שמאוד פחדתי. קיבלנו שיחה ממתן והוא אמר, אמא, אבא, אני מאוד אוהב אתכם. ורצינו לשאול אותו שאלות ופשוט אי אפשר. אני לא יכול לדבר והטלפון נותק. אז אמרתי שזהו משהו... אמרתי לכם שאני בסדר. אני אוהב אתכם. אל תדאגו. אמרתי אני בסדר, רק תדאגו וזהו. כן, אבל... אני בכלל אמרתי לכם שאני בבסיס ואני בסדר. אבל בדרך כלל כזה אתה מתקשר, אתה מדבר חופשי, אבל לא אומר, אני בסדר, אל תדאגו. לא, אז המשפט הזה קצת הרחיץ אותי. ידעתי שכל העולם עכשיו, בחוננות. ואת בטח, לא יודע, מפחדת, אז אמרתי לך, אני בסדר. I miss you, אמא. I miss you a lot. כל האור מזמן הלך לו, אל תלכי פתאום גם את. בואי אמא, בואי אמא, בואי שבי. ממש כיף. היה לנו כיף ביחד. זה 10 עיניים. ונהיה בקשר. זה ספריים? נהיה בבית עוד. זה השם. ביי אמא. I love you. ספרי לי